כדי להשתתף בסדנה הבאה של חיים כהן, לחץ על הלינק ליד הסרטון ושריין לעצמך מקום עכשיו. מה הולך להראות? אני מקווה שלא יהרגו אותי. אני נמצא בכיכר פה, ובואו נקווה גם שלא יהיו לנו צפירות יותר מדי, למרות שהאימון שלי הוא לפחות שיהיו 5 צפירות. נראה איפה אנחנו עומדים. כמו שאתם רואים את הכותרת של הסרטון, אני אקבל הרבה מאוד הודעות לאחרונה מאנשים שמתחילים לעקוב אחרי הפוסטים בבלוג שלי ואחרי הסרטונים ובאמת רוצים לקבל יותר טיפים פרקטיים איך באמת לפתח את היכולת שלהם להתמיד, להביע עצמם בחופשיות עם אנשים, להיות עם יותר ביטחון, כי הם מרגישים שזה משהו שתוקע אותם בחיים שלהם. ואני רוצה לתת לכם 5 טיפים שאני עשיתי בחיים שלי וגם ממליץ בכל מיני סמינרים שלי וגם ללקוחות שלי לעשות, חלקם פחות, חלקם יותר. ולפני זה, מי שעדיין לא צפה בסרטון האחרון שלנו, מנטליות זה שלי, מאוד מאוד ממליץ לכם לפנות 40 דקות ולצפות בכל הסרטון. אני יודע שזה ארוך, יש כמה אנשים שהגיבו שם שזדבר את הצפייה הזאת, מאוד ממליץ לכם לצפות בסרטון האחרון ולעקוב אחרי הפוסטים האחרונים בבלוג שלנו. מי שעדיין לא עוקב, שם אני ממש מעלה עכשיו כל שבוע דברים חדשים. הפוסטים האחרונים שאני העליתי שם שממש אנשים ממש ממש אהבו זה למה דייטים יותר לא עובדים, איך לפתח ביטחון עצמי באמת בלי להיות תלוי במצבי הרוח שלכם, והפוסט האחרון שעכשיו חלק ראשון עלה והחלק השני בדרך לעלות זה מילים שכל נער בן 16 חייב לקרוא לפני שיהיה מוכר מדי, משהו כזה. פוסטים ממש ממש חשובים שמה שעזרו לכם אם אתם נהנים מהתחלים שלי, אז כל הלינקים מתחת לסרטון. וזהו, אז נקפוץ ישר למה שהבטחתי, זה 5 קיצורי דרך ודברים פרקטיים שאתם יכולים לעשות כדי להעלות את הביטחון העצמי שלכם. הדבר הראשון, זה גם עצה וגם משהו באופן כללי, זה שבשביל להעלות את הביטחון העצמי שלכם, יש סרטון שדיברתי עליו שנקרא 3 סוגי ביטחון עצמי, וכל עוד אין לכם את הסוג הביטחון השלישי, שום דבר לא יעזור לכם. זה תמיד יהיה משהו שאתם עוד פעם צריכים לעבוד עליו, עוד פעם צריכים לשנות, עוד פעם צריכים לתקן. זה לא יהיה משהו לאורך זמן. אז חשוב מאוד להבין שיש 3 סוגי ביטחון עצמי. סוג הביטחון השלישי הוא הכי חשוב, והסוג הביטחון הראשון והשני הם הכי נמוכים שיש, ויש על זה גם לזה אני אשים מתחת לסרטון, שתראו איפה אתם נמצאים בסוג הזה. זאת אומרת, הטיפ הראשון הוא יהיה באמת להתחיל לחקור איך להגיע למצב שאתם בסוג הביטחון השלישי. הטיפ השני זה לעשות לפחות כל יום למשך 30 יום רצופים משהו אחד שמוציא אתכם מהנוחות שלכם, משהו אחד שמפחיד אתכם, וכל יום לארגן בעצם משהו טיפה יותר מפחיד מהיום הקודם. מה זה אומר? זה אומר עכשיו לקחת שעה עם דף ועט, חלק יעשו את זה חלק לא, מי שיעשה את זה יודע שהוא יעשה את זה כבר, ולתכנן עכשיו 30 יום קדימה, כל יום כבר מראש, מה אתם עושים ביום שבת שמוציא אתכם מהנוחות, מה אתם עושים בחמישי הבא שמוציא אתכם מהנוחות, ממש חודש שלם, וכל יום חייב להיות יותר קשה מהיום הקודם. כשתגיעו ליום ה-30 אתם לא תזהו את עצמכם.
לדוגמה, מה שיכול להיות ב-30 יום האלו בתכנון הזה זה לקחת מצלמה ולצלם את עצמכם ברחוב, או לעשות זה עם סלפי וידאו. דבר אחר זה יכול להיות לקחת חבר ושיצלם אתכם רוקדים באמצע הרחוב ולעשות זה למשך דקה או שתי דקות. כל דבר שמוציא אתכם מהנוחות, אחרי חודש שלם הביטחון העצמי שלכם יעלה פלאים לשמיים. הדבר השלישי שאתם יכולים לעשות, וזה גם בשביל לעזור לכם עם מה שנקרא פחד קהל, שבסמינר שלי מגנט של הצלחה אני מוכיח לאנשים שאין דבר כזה פחד קהל. אנשים שמגיעים לשם עם פחד קהל כביכול תוך שנייה מעלים אותו, ואני מדבר על תוך שנייה, זה תרגיל אחד פשוט. אבל בינתיים מה שאפשר לעשות זה, יש כל מיני קורסים וסדנאות של אלתור ואימפרוביזציה, תעשו בגוגל סדנאות אימפרוביזציה, שאתם יכולים להגיע לחוג כזה חד פעמי או כמה פעמים, וזה גורם לכם להיות חייבים לאלתר על המקום איזושהי דמות, או להיות מאוד מוחצן אם אתה מאוד מופנם, וזה שווה את זה. נראה לי כרטיס לזה עולה כמה שקלים. זה גם יעזור לכם להביע את עצמכם עם אחרים גם, ולצאת מהראש שלכם. כי זה, מי שחווה שיש לו קושי בביטחון עצמי, בלהביע את עצמו בחופשיות, זה בדרך כלל כי הוא חושב על המציאות ותקוע בתוך הראש שלו מאשר להיות בתוך המציאות. הדבר הרביעי זה טיפ ולא טיפ. זה טיפ שבעצם אומר לך ולכם שהדרך היחידה לפתור את הביטחון העצמי שלכם היא על ידי פעולות, ולעשות משהו שאתם לא רגילים לעשות. לא תשברו את הביטחון העצמי שלכם עם מחשבות, עם להבין דברים, עם לדבר על דברים בראש שלכם. זה חייב להיות פעולה, וזה חייב להיות משהו שאתם לא רגילים לעשות. אחד מהאנשים שהגיע לסמינר מגנט של הצלחה, באחת ההפסקות, הוא נמצא כרגע בחובות בעסק שלו. זה היה לפני כמה ימים הסמינר. ובאחת ההפסקות הוא כבר יצא ועשה פעולה פיזית בהפסקה לגבי העסק שלו, שתגדיל את העסק שלו עכשיו כשיוצא מהסמינר, שתגדיל את העסק שלו, שתגדיל את הצוות שלו, ושתגדיל את ההכנסות שלו. וזו פעולה שהוא לא יכל לעשות עד שהוא הגיע לסמינר, עד שהוא בעצם פעל, כי עד אז הוא היה בתוך הראש שלו. זאת אומרת שלחשוב על הדברים, זה למה אני אומר שחלק יעשו את המשימות, חלק יעשו את הדברים האלה וחלק לא. החלק שלו ירצה לחשוב על זה, להסס, להבין למה זה יעזור לו, להבין כל מיני דברים. ולכן הדרך היחידה לשנות הרגל מסוים בנו היא דרך ביטחון עצמי. אז הטיפ הזה הרביעי הוא ישר לקחת פעולה כבר אחרי הסרטון הזה. זאת אומרת, כבר אחרי הסרטון הזה ללכת ולעשות משהו מהפעולות האלו, ומשהו שלא נוכל לעשות, ומשהו שנמנעת ממנו. כי עצם זה שאתה עכשיו מאזין, ואת מאזינה לסרטון הזה, זה מראה שאכפת לכם, זה מראה שאתם רוצים לעשות משהו עם זה, אבל זה נחמד. ואותו בחור דרך אגב שדיברתי עליו שהוא בחובות בעסק שלו, שעכשיו הלך ועשה דברים בעסק שלו שהוא נמנע לעשות הם כבר שנים, בגלל פחד מכישלון, פחד שלא יעבוד, פחד מכסף, אמר שזה דבר מאוד מאוד נחמד לצפות בסרטונים שלי, דבר מאוד מאוד נחמד לצפות בפוסטים שלי ולראות באינסטגרם, ודבר אחר ושונה לחלוטין, לא לישון לילה לפני מרוב התרגשות לסמינר, להגיע שעתיים נסיעה, לשבת שם כל היום ולהיות בדבר הזה יום שלם ולחוות אותו ולעשות את הכל. זאת אומרת, זה דבר מאוד מאוד יפה שאתם צופים בסרטונים וכל הכבוד לכם, אבל בסופו של דבר, אם אין פעולה אחרי הסרטון הזה, זה לא שווה לכלום. והטיפ החמישי, והוא טיפ טיפה לא שגרתי, זה לא קל, זה כל יום, לפחות למשך 7 ימים, אני מנסה שלא יבין אותי לא נכון, כל יום להגיד את האמת ב-100% מהזמן. מה זה אומר? לא 99% מהזמן, כל יום להגיד את האמת לאנשים 100% מהזמן. עכשיו, שני דברים עיקריים לגבי זה. אחד, כשאתם תגידו לאנשים את האמת כל הזמן, ואני מדבר על כל הזמן, למלצרית, לאמא שלכם, לאבא שלכם, לחברים שלכם, לבת זוג שלכם, אתם תתחילו להרגיש הרבה יותר בטוחים עם עצמכם, והרבה יותר אהבה כלפי עצמכם, והרבה יותר כוח פנימי. דבר השני, אני לא מתכוון ללכת לכל בן אדם שאתם פוגשים ולהגיד לו מה אתם חושבים עליו. היי, את שמנה, היי, אני לא אוהב אותך, היי, אני שונא אותך. זה לא מה שאני מדבר עליו. מדבר על זה שאתם יושבים עם חבר, ובמסעדה, והמלצרית באה ושואלת אתכם אם אתם רוצים להזמין, ולכם בא עוד דקה לחשוב, או
שאתם רוצים לעבור מקום אחר ואתם לא אומרים, ואתם שותקים ובולים את זה בתוך הראש שלכם ולא אומרים את זה, אז תגידו את זה. אם אמא שלכם שואלת אתכם אם אתם רוצים עכשיו לבוא איתה לאנשהו ואתם לא, אז תגידו לא רוצה. אם עכשיו הבת זוג שלכם שואלת אתכם אם אתם רוצים להישאר לישון איתה או לעשות משהו איתה ואתם לא רוצים, אז תגידו לה לא, אני לא רוצה, אני רוצה ללכת למקום אחר. זאת אומרת, כל יום למשך 7 ימים תנסו, וזה מאוד מאוד קשה, וזה גם ימחיש לכם כמה אתם משקרים, כמה אתם לא כנים באופן אותנטי לחלוטין 100% מהזמן. כששואלים אתכם במסעדה או בבית קפה, אני יודע שלאחרונה נתן הרבה דוגמאות מבתי קפה ומסעדות, תרצה להזמין עוד משהו ובא לכם כוס מים ולא נתן לבקש כוס מים, אז תגידו כוס מים. זאת אומרת, ממש לשים לב לקטנות שאתם משקרים או לא אומרים כי לא נעים לכם, וזה יעזור לכם לא לצנזר את עצמכם. כי בן אדם שיש לו ביטחון, שמסוגל להביע את עצמו בחופשיות, שמסוגל להגיד מה שיש לו להגיד בלי שיהיה אכפת לו מה אחרים חושבים עליו, הוא בן אדם שהוא אומר את כל מה שיש לו להגיד, ולא אני לא מדבר להגיד את כל מה שיש לי להגיד לכולם, אני מדבר על זה שאני אומר את מה שיש לי להגיד בפנים כשאני עומד מול סיטואציה מסוימת ואני לא אבלע את הרוק ולא אגיד שום דבר. ולכן מאוד חשוב להפריד, כי אנשים אני יודע כבר יכתבו בתגובות למטה, מה אז להגיד לכולם מה שאני חושב כל הזמן, כל מה שעבר שעוברת לי בראש, זו לא הכוונה שלי. זה אומר להגיד את כל מה שיש לכם להגיד באמת ולהוציא את זה החוצה ולא לבלוע את זה בפנים. במיוחד בפעמים האלו שאתם מרגישים, וואי לא נעים להגיד, לא נעים. וואי לא נעים להגיד את זה. נעים. תהיו מסוגלים להיות עם הלא נעים. כי בסופו של דבר להיות אסרטיבי זה בסך הכל אומר להיות מסוגל להגיד מה שיש לכם להגיד לבן אדם, גם אם זה ירגיש לא נעים, ולהיות בסדר עם ההרגשה של הלא נעים הזה, שאתם תהיו בסדר עם ההרגשה של הלא נעים הזה. זה אומר אסרטיביות. קחו את 5 טיפים האלו, לפחות תעשו משהו אחד עכשיו, כי בלי פעולות שום דבר לא זז. מקווה שאהבתם הסרטון. אני רואה שבאמת מהסרטון הקודם אנשים באמת רוצים עוד כאלו, אז אמרתי נעשה לכם עוד סרטון עכשיו, הייתי חיים כהן, שיהיה יום בוס, תגובה ולייק למטה, זה עוזר לסרטון כנראה לצמוח, תהיה בסרטונים הבאים.